אומרים שהתקווה לשלום בישראל היא בידי הדור הצעיר. יכול להיות שזו התקווה שלנו, בית הספר היהודי-ערבי בכפר קרע. הרעיון הוא באמת רעיון מקסים שנולד מתוך השטח. פה באזור ואדי ערה ישנם יישובים יהודים וערבים, שבעצם הם שכנים, אבל השכנות הזאת אין לה שום משמעות אמיתית. הרעיון הוא לא בית ספר יהודי שלומדים בו ערבים, או בית ספר ערבי שלומדים בו יהודים, אלא בית ספר יהודי-ערבי ממש. איך אתם סופרים? בכל כיתה שתי מורות, יהודייה וערבייה. לומדים את ההיסטוריה, התרבות והשפה של שני העמים. כל מגזר מביא עמו גישה שונה לחינוך. ערבים, יש להם דגש מאוד גדול על הישגים, להיות תלמידים טובים. הייתי רוצה למשל בבתי ספר ערביים שהחינוך יהיה יותר פתוח ושהתלמיד הוא זה שיהיה במרכז. לפעמים גם המורות לומדות מהילדים. וגם בסוגיות הפוליטיות מטפלים, בדרך קצת יותר נעימה. למרות שהם רק איתה, יש פה ילדים עם מודעות פוליטית מאוד מפותחת, מהצד הערבי בעיקר. פה אנחנו יכולים לדבר על הכל, אבל ממקום של המון כבוד ואהבה וציפייה שאולי משהו בזכותנו יהיה אחר, ואולי לא, אבל לפחות אנחנו ביחד על אף מה שקורה בחוץ. אולי הדור הזה יהיה דור השלום.